בשורה לזוגות הצעירים, שרי הכלכלה והאוצר פרסמו השבוע כי התוכנית להגדלת המימון למשכנתה ל-90%, התוכנית הזאת תיכנס לתוקף כבר בתחילת השנה, הפרטים בכתבה של בן זיגדון. כלכלת בחירות או ניסיון לפתור את משבר הדיור בקרב הזוגות הצעירים? רגע לפני שהכנסת אולי מפוזרת והולכים לבחירות, שרי האוצר והכלכלה מקדמים את העלאת המימון מהבנקים לטובת לקיחת משכנתה עד ל-90% מערך הדירה. התוכנית צפויה להיכנס לפועל בתחילת השנה. 50% מאזרחי ישראל, על פי הנתונים בידינו, לא יכולים לבוא ולסייע לילדים שלהם כשהם מתחתנים ברכישת הדירה. ולכן אני חושב שכאן המדינה וגם שר האוצר וגם אני מקדמים צעד מתוך מטרה לבוא ולסייע לזוגות צעירים לבוא ולרכוש את דירתם הראשונה. אז איך זה עובד? התוכנית פונה לזוגות צעירים, לרווקים מעל גיל 35, אך אלו שזכאים במסגרת מחיר למשתכן לא ייהנו מהטבה. הסיוע יינתן לרכישת דירה במחיר של עד 1,300,000 שקלים. התוכנית תקודם למשך שנה אחת ולאחריה יוחלט האם להמשיכה לשנה נוספת. לצורך כך הוקצו 100 מיליון שקלים כערבות מהמדינה. מדברים על נכסים כנראה ממש לא במרכז, כי ככל שנתקרב למרכז, הסיכוי שנמצא דירות במחיר הזה הולך ופוחת. יש לקוחות שאין להם מון עצמי, אבל מצד שני יש להם יכולת החזר גבוהה. בסוף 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 זה תמיד ברמה הפרטנית של הלקוח, וכל אחד אמור לבדוק ולהתייעץ כמובן עם איש מקצוע, לא ללכת ולהמר ולהיכנס לזה בכל מחיר. לצד הפרסומים אודות התוכנית, בבנק ישראל ממהרים לצנן את ההתלהבות. הבוקר הם מודיעים כי התוכנית טרם הגיעה אליהם ופרטיה אינם ידועים. נזכיר כי הנגידה היוצאת קרנית פלוג התנגדה לרעיון, ולמעשה בנק ישראל הוא זה שהגביל את שיעור המימון המרבי ל-75% לפני כ6 שנים. בשנים האחרונות קודמו בכנסת לא מעט הצעות להגדלת המימון, ביניהם ההצעה של חברת הכנסת אורלי אבוקסיס. כלכלנים וגורמים בבנק ישראל תקפו את ההצעה עד שירדה מסדר היום. הטענה המרכזית שלהם הייתה כי מדובר בהצעת חוק פופוליסטית, שעלולה לפגוע גם בבנקים, אך גם ברוכשי הדירות עצמם. אנחנו מדברים על אפשרות של גידול בשיעורי הריבית, ובעצם קיטון ביכולת ההחזר. מי שרץ לקבל משכנתה חושב אולי בטעות שהוא מקבל מתנה או מענק, אבל הבנק לא חושב ככה. הבנק נותן סכום כסף מסוים שהעלות שלו היא כבדה מאוד. הסיכונים אליהם נחשפים הרוכשים קריטיים, וחשוב לשים לב כי מדובר בהחזרים גבוהים יחסית בשל המימון הגבוה. כרגע עם התוכנית הקיימת אנחנו מכניסים למעגל בעצם עוד מאות או אלפי זוגות חדשים שקודם ממילא לא יכולים היו לקחת משכנתה ולרכוש דירה. אנחנו חושפים אותם בעצם לאותם סיכונים. מספיק שבן זוג מתפטר או פוטר מהעבודה שלו, שיעורי הריבית עולים, החזר החודשי של המשכנתה גדל בצורה דרמטית, והזוג בעצם עלול לאבד את הדירה שלו. היום אישרה הממשלה את מנויו של הנגיד הנכנס פרופסור אמיר ירון. אחת ההחלטות המרכזיות שבהן הוא יצטרך להכריע כבר בקרוב היא כיוון הריבית במשק, מה שישפיע ישירות על ציבור לוקחי המשכנתאות.